בוקר טוב, מה נשמע? נשמע, ראיתי את המייל הזה ששלחת לי, מעטפה שמצאת, אמרת, לא הספקת בחפיפה. כן, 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 זה, יש לי חומר, יש לי מעטפה שבוני העביר אליי כשעשינו חפיפה, כשקיבלתי ממנו את המחלקה. דברים די חשובים, נכסי המחלקה בקומת המרתף שלנו, אז נשמור על זה מכל משמר. אני אתן, רק תן לי למצוא אותה. איפה זה? אני כנראה פה, אוי. תן לי שנייה אחת, תוך לבית המחלך, אז תשמור עליה, תבדוק מה יש שם. יש איזה ערך כלכלי לדעתך? תשמור על זה מכל משמר, שלא עבור איזה פסיכולוג, ינסה להשתלט לנו שם על הנכסים, של איזושהי מעבדה. טוב. סומך עליך. אוקיי, תודה רבה. אני לא מבין מה הם רוצים ממני. לא חסרים לי תיקים, לא חסרים דברים לעשות. אני לא מבין, יש איזה ערך כלכלי? יש איזה ערך כלכלי, אני אמכור את זה ונוכל לאזן את התקציב של המחלקה. נראה לי שאני פטר מזה. העבודה הזאת בהידרולוגיה, כבר דופקת אותי. 6 שנים אני בתואר הזה, לא מצליח לסיים את זה. שילמתי על הקורס הזה כבר באמת הרבה הרבה יותר מדי כסף. הארון הזה תמיד תמיד מדכא אותי, והקורס הזה עוד יותר, כבר 6 שנים, דפנה, 6 שנים שאני לא מצליח לעבור באמת. קרטוגרפיה, לא יודע מי המציא את זה. טוב, בוא נראה. מרקו פולו? כן. שאני כבר יכולה, תגידי לי שזה מעל 70. אז קיבלר 60, זאת קיבלר 100. לא, תמיד. מה זה? זה מצחיקה? זה סתם נייר טואלט. לא זה, זה. מה זה? נראה לי שאדון פרופסור החזיר עבודה אחת יותר מדי. בוא נראה. בוא. מהר, מהר. חייבים להבין מה לעשות עם זה, כי הפרופסור תכף יבין שאנחנו מחזיקים משהו לא שלנו. איפה נתחיל? לא יודע, זה כתב, אני לא מצליח להבין את זה. אפשר לעזור לכם? לא, כן. את מכירה מישהו שמבין במפות? אולי פרופסור נפתלי קדמון? שלום לכם. אתה פרופסור קדמון? כן, אני לא אוכל להכחיש. יש לנו כמה שאלות אליך. כן, בבקשה. לדעתי, ההישג הגדול והעיקרי של המחלקה לגיאוגרפיה הוא המספר הגדול יחסית של הזוכים בפרס ישראל. קודם כל, פרופסור דוד אמירן. השני היה דוב ניר. השלישי היה יהושע בן אריה, הרביעי פרופסור אריה שחר. 4 אלה היו זוכים בפרס ישראל, ואני חושב שזה הישג רציני מאוד של המחלקה. הסיור הזה לאילת, כלומר אז אומרשרה שלמעשה עוד לא הייתה אילת, כן? היה מעניין מאוד, 2 משאיות וטנדר אחד, עם הרבה בעיות, לא היו כבישים כמובן, ירדנו דרך מעלה הקרבים שלא היה סלול, פנצ'רים, שבר ציר של אחד המסעיות וכן הלאה. הדבר אולי המעניין ביותר לגבי הטיול הזה, שכולו היה מעניין, כן? באילת לא הורשינו לגשת, רצים לעלות להר שני, לגבול המצרי בקיצור, והלכנו להתרחץ בים, שבת אחר הצהריים, חזרנו בערב, ופתאום נכנס שוטר ושואל, האם יש כאן מישהו בשם דוד אמירן. אז אנחנו אומרים, הנה, דוקטור דוד אמירן, הוא אז עוד לא היה פרופסור. מה העניינים? היה איתנו סטודנט גיאולוגיה שהצטרף לטיול הזה, והוא איכשהו נעלם לנו במשך כל אותו אחר הצהריים. אומר החייל, כן, תפסנו אותו ממש קרוב לגבול מצרים,
ותפסו אותו כאימה ביד עם ספר אטומיק פיזיקס של סמאט. אז כמובן תפסו אותו כמרגל ובאו לברר עם אמירן. אמירן איזשהו אמר להם זה בסדר והוא הוחזר אלינו. מעניין שדברים כאלה נשארים יותר בזיכרון אולי מאשר הפרטים הגיאוגרפיים, טהורים. כן. טוב, שלום לכם, להתראות. תודה רבה, להתראות. אתה מכיר את המקום הזה? יא, אוח, מה זה? זה זלצמן. אז, אבל רגע, תשכחו מזה, מותר שתזכחו, תשכחו, ותפנו אל דוב ניר, נדמה לי שהכתב שם הוא כתב של דוב ניר. דוב ניר. הלו? דוב? שלום שלום, ערב טוב, מדבר נפתלי קדמון, הרבה זמן לא דיברנו, אבל אני עכשיו רוצה לקצר, כיוון שהגיעה אליי קבוצה של סטודנטים שעלתה על זלצמן, ואני שולח אותם אליך שאתה תטפל בהם. נראה לי שזה פה. פרופסור ניר? קדמון שלח אותנו. קדמון? קדמון. נפתלי קדמון. נפתלי קדמון. המחלקה התקיימה בשנים הראשונות שלה בבניין אחד שברחוב קרן היסוד, בפינה של ז'בוטינסקי. שם היו שני חדרים, וזו הייתה המחלקה. אבל היה יתרון שזה היה די קרוב לטרסנטה. ובטרסנטה היו אולמות ההרצאה, כך שזה היה די, מקום די טוב, מסודר, וקצת צפו, וזה גם כן היה בסדר. זו הייתה המחלקה, כך התחילה. האווירה במחלקה הייתה מאוד חברתית, מאוד חברית. כולם הרגישו שנתחילים משהו חדש, כי רוב האנשים שהיו בסקלו שני תרסרים, רוב האנשים, באו לגיאוגרפיה כבר לפני שהמחלקה לגיאוגרפיה הייתה קיימת. אז הם היו מעוניינים בגיאוגרפיה, ואני חושב שהייתה חברה טובה מאוד. טוב, אז היה לי נעים מאוד להיפגש אתכם, ותצליחו כל מה שאתם עושים, אבל אני מבקש שתלכו לישון לפסוק, אני חייב לישון, אז תנו לי לישון, ותלכו לבית שם. נפתלי, שלום נפתלי, פה דוב. שלחתי אותו לבית שם, אבל נשים לב שיקו בגד ים. שלום, שלום. ידעתי שהוא להגיד לנו את האמת. צריך ללכת לאחרים. מיד לאחר מלחמת השחרור, במחזור הראשון של לימודי ה-BA באוניברסיטה העברית, אני התחלתי ללמוד, אמנם גיאוגרפיה התחלתי בשנה השנייה של הלימודים. התחלתי ללמוד היסטוריה של עם ישראל ומקרא, אבל אחרי שראיתי את פרופסור דוד אמירן דרך החלון, עומד עם מכנסיים קצרים וגרביים כמו שהלכו בצבא הבריטי, ויוצאים לטיולים וסיורים, אמרתי אני אעזוב את המקרא ואני אעבור לגיאוגרפיה. הייתי בצבא, קצין בוועדת שביתת הנשק, אבל זה סיים בטבריה, וכשנודע לי שהמחלקה לגיאוגרפיה הולכת לארגן איזשהו מחנה מחקר בצפת, שאלתי אם אני יכול להצטרף. זה למעשה היה הקשר הראשון שלי עם המחלקה לגיאוגרפיה, שנמשך למעשה מאז ועד היום. הייתי בצבא בגולני, יחידת הסיור, אז עוד לא קראו לזה סיירת, קראו לזה יחידת הסיור של גולני. אז אמרתי, מה, אתה נרשמת לפני הליכה לצבא, נרשמת על תעודה אקדמית למשפטים. זה היה ככה משהו שהיה לי מתאים לעשות לפי הרקורד הקודם. אבל כשגיליתי שאני נווט ואוהב מפות, אז אמרתי, יא, מה, אני אכנס לבתי המשפט או אתעסק עם סוחרים שסרחו? אולי כדאי לעשות משהו אחר, ובאתי לגיאוגרפיה. מי שהקים בעצם את את הגיאוגרפיה כמקצוע מדעי מודרני, זה היה פרופסור דוד אמירן. לאחר הקמת המדינה, הוא הצליח לשכנע את מוסדות האוניברסיטה שיש צורך להקים מחלקה לגיאוגרפיה מודרנית, כפי שקיימת במחלקות שונות בעולם כולו. והמחלקה נודעה באוניברסיטה העברית בסיורים שלה, בקבוצתיות שלה, בפעילות שלה, והיא משכה אליה ממיטב הסטודנטים שבאו ללמוד באוניברסיטה, וכך הלכה והתפתחה המחלקה לגיאוגרפיה.
אבל הדבר החשוב בגיאוגרפיה, בהיסטוריה שלה, בהתחלה של המחקר, זה היה רוח הנאורים שלה. כל האוניברסיטה ידעה שהמחלקה הגיאוגרפיה זה מחלקה צעירה, דינמית, עובדת. במידה רבה זה בזכותו במות של דוד אמירן. אנחנו סיירנו בסיני, הגענו לתעלת סואץ בסיורים משותפים וכן הלאה. זו הייתה אווירה אחרת בכל הארץ. עסקנו כל הזמן בפריצת דרך, בנושאים חדשים שלא היו על שולחן הדיונים המחקרי. אבל חלק מאיתנו היו מודרכים על ידי נוף מולדתנו. מאיפה באנו, מהם הדברים שהעסיקו אותנו, מה ראינו. ואני, בהדרכה שלי של סטודנטים, כולל עבודות סמינריוניות, בהרצאת הפתיחה, תמיד הייתי שואל, מאיפה אתה? אחד ההישגים המחקריים החשובים ביותר של המחלקה לגיאוגרפיה בראשיתה, היה יצירת והדפסת אטלס ישראל. וכל זה נעשה במחלקה לגיאוגרפיה של האוניברסיטה העברית, בניצוחו של פרופסור אמירן. האטלס שפורסם על ישראל, האטלס של ארץ ישראל, מדינת ישראל, אולי אחד האטלסים הטובים ביותר בעולם. אם שואלים אותי על חוויות שהיו לי במחלקה לגיאוגרפיה, כמובן החוויה הגדולה ביותר היה נפילתי בשבי הירדיני. הדבר קרה כאשר עשיתי את עבודת הגמר שלי במחלקה לגיאוגרפיה על חבל לכיש. ביום אחד החלטתי לחתוך מדביר לאב לבית גוברין את כל הדרך ברגל, ושם יש המון מערות, נפלו לתוך החיילים, קרו כל מיני אסונות גדולים, ואני טעיתי כנראה בדרכי והגעתי לגבעה גבוהה מאוד, 518, ומשמר הגבול הירדני ראה אותי מהצד השני, עבר את הגבול, פתח באש, השתתחתי לרצפה, לקחו אותי לשבי, הייתי 64 יום בכלא, בצינוק, בזרקה, בירדן, ואחר כך חזרתי ארצה לאחר חילופי שבועים וכדומה. על זה עוד אפשר לספר עוד הרבה והרבה, אבל תבינו שזו הייתה חוויה לא רק במחלקה לגיאוגרפיה, החוויה של חיי. אז היה סיור לפטרה. כשנחתם הסכם השלום עם הירדנים, המחלקה לגיאוגרפיה לא חיכתה הרבה זמן, ויצאו לסיור בירדן. המילת המפתח שהייתה לנו בגיאוגרפיה של פעם, ועד היום אני חושב שיש מדי פעם התפרצויות של חוויה. אתם רואים שני החבר'ה האלה? עד היום. אני יוצא איתם לסיורים, גם בארץ, גם בחוץ לארץ. הולכים יחד למסעדות. החברות נשארות. אז מי זה פרופסור זלצמן הזה? וואו! ישאל אותו, הוא מכיר אותו. מעלה בי זיכרונות רציניים מאוד. עבדתי איתו שנים רבות ושעות רבות. אני חושב שניתן למצוא אותו בתחום לא רחוק מהמחלקה. תרדו למטה למטה, תעלו מספר מדרגות, והוא יעמוד לפניכם, והוא עדיין שומר על כבודו הרב. טוב, יאללה, מקום אחרון. נבדוק. כן? זלצמן? סוף סוף הגעתם. ברוכים הבאים. זה זלצמן? כן, זה זלצמן. מה הוא עושה? זה מכשיר הגדלה והקטנה ששימש אותנו להכנת מפות קיר לפני המון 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 שנים. הוא יוצר במלחמת העולם השנייה להגדלה והקטנה של תצלומי אוויר. אבל אנחנו הכנו את המפות קיר. איך זה עובד? איך זה עובד? מקור נכנס למכשיר למעלה והוא מקרין על הלוח את השרטוט המבוקש, ואחר כך צריך לקחת נייר בעיפרון, ולעבור על הקווים אחד-אחד עד שיוצרים את המפה השלמה. הרבה שעות עבודה, הרבה עבודה ידנית והרבה סבלנות. והיום? היום הכל נעשה במחשב, גם עם הרבה סבלנות. וואי, תראי איזה חתיך הוא היה כשהוא היה צעיר. איזה יום. וגם אין אוצר. לא, אבל איזה אנשים, אה? היית חוזר למחלקה של פעם? את יודעת, היום הכל GIS, GPS, מה, לשבת ולעשות את הכל עם הזלצמן הזה? מה, לא היית חוזר לאיזה סיור באילת ככה לשלושה ימים? תכלס. נהיית גיאוגרף של הייטק. אולי עם הכלים, אבל תאמין לי שלא עם המשכורת.
אבל רגע, יש לי רעיון. שבי רגע. כמה נראה שיקחו על זה ביד שתיים? גג 100 שקל. זלצמן, שים על עצמך משהו, הלכנו. אוקיי. לא יודעת, אני מוסה, מה להגיד? אוי, חשבתי שכבר לא תגיעו, ברוכים הבאים. זלצמן? לא, זה מוכר עדיין. אך, איזה יום, וגם אין אוצר. לא, אבל איזה אנשים, אה? היית חוזר למחלקה של פעם? לא. לא היית מוכנה לזה, אה? נראה שזה לא זה, אבל יש סתם צריך לצל צל. קדמון שלח אותנו.